בחמס, אחי לכם, שתי אחים עלו לצדיקים, שמשמות אתכם, ישמח אתכם, עוזי צדיק, ברוך הבא, ברוך הבא, כמה שמחה יש לנו לכם, כמה שמחה, כמה שמחה. הבעיה שלנו נחיית, ברוך הבא, אנחנו זוכרים אותך ילד קטן צדיק, כמה אוהב את כמו בחמץ. אמן. בסלחם לצדיק, גאו לך, גאו לך, שמחה, שמחה, בגלל, אוהבים אתכם. את אנשים הגיעת בכס
Sofere amen, no puedo echar
הראשון, משלושה עשר יום, בו ויכתב יכולה של צבען, אלא חזר פלא המלך אחות, אשר המדינה הוא מילה ולסרי אבא, המדינה הוא קינה כרתבה ואמרה בשלו, ושם המלך חש בראש כתב ונכתב את הבת, המלך נשלח ספרים, והדבתים את כל מדינות המלך להשמיד. להרוג ולבן את כל היהודים מן העבר, זקן, כתב ונשים, ביום אחד, בשלושה עשר לחודש, שנים עשר וחודש, עוד גרו שנה, נבוא נפצה כדי הכיתה, ולתן את בכל מדינה, ולתן את בכל העמים, ולהיות עדידים. היום הזה הרצים, לצאו דחו במדבר המלך, ולתן את השם שם, ולתן המלך, ולמד את בלשתות, והאיש הוא שם, לעבור, פרור, וחיידה את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, ויתפסק באפר, ויצא בתוך העיר, ויזרק, יד הגדולה ופרה, ויבוא, לפני שער המלך, כי אל הרוי שער המלך, מבוס, אגב כל מדינה ומדינה. מקום אשר בגדיו המלך, בדתו מגיע, ואתה לא להגיע אותי, וצרוף לי ומסתד. סק באפר, משרד הרבים, אתה רונה, נערות עשר עשר עשר, ולגיד, למה נתחלפה לנו כמאות, יש לך בן להגיד, שעל מי שבלות את חי, נשים סקו מעל הלוק, כי כן תקרא אסתר לך, מסביס המלך, אשר העמיד לפניה, ויצא לו על מרדכי הדעת, מה זה ועד, מה זה ויציאת אחר מרדכי לרחוב העיר, אשר לפני שעה המלך, ולגד לו מרדכי את כל אשר קרה, ואת פרשת הכסף, אשר אמר המן, לשקול, על גדל המלך, מה יהודים לעבד העם, את פצגון את הרדת, אשר ניתן משושנה, שידמה כאלו, להראות את אסתר ונגיד נעול צרות עליה, נבוא למלך להתחנן בו, ונבקש מלפניו הנמר, ויבוא הכך ויגד לאסתר את דברי מרדכי. ותאמר אסתר דעתך ותצווה, ואל מרדכי כל עבדי המלך, כל עבדי המלך לעם. מדינות המלך לא טעים, אשר כל איש ואישה, אשר יבוא אל המלך אל החצר התנין, אשר לא יקרא, אחת בתו לעמית לבד. נשא לא תקרא בלב את שמית הזר וחייב אני לא נקראתי לבוא למלך זה שלושים מאוד נגידו למרדכי נקראת ביום למרדכי להשיב ולסתר ולמיד בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים כי מחר יש תחריש בעת הזאת לבח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר דת ובית אביב תופק ומי יודע אם לעת הזאת דת המפות בחצר בית המלך הפנים, מתרוך על בית המלך והמלך יושב על כיסא, מלכות בבית המלכות רוח בפתח הבית ויהי תראות המלך את אסתר המלכה עומד בחצר מסלחן בעיניו ויושב המלך לאסתר שרבית הזהב אשר בידו ותקרא בצר ותקרא בראש השרביט והמלך מלך אסתר המלכה כמו בקשת גלת ומציע מלכות אל התנה את אומר אסתר מלך אל המשכן שרציתי לו ויאמר המלך נערו את המן לעשות את דבר אסתר ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר ויאמר המלך לאסתר במשתה היין אשר יתן ונתן לכו בקשת אלך את חצי המלכות ותרס מתן אסתר כבר תאמר שאלתי ובקשתי מצאתי בן בעיני המלך ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את דבר שרתי אמר המלך והמן אל המשתה אשר אסתר להם הוא מחר אמר את מרדכי, ישר המלך ולוחה ולא בא ממנו וימלא אמר את מרדכי, חמא ויקפה גמן ויבוא את בתור הישרק ויגיע את תואר ואת ארש אשתו ויספר להם אמן את גבולו שומרות בניו ואת כל אשר גידל לו המלך ואת אשר ניסהו על הסרדים עבדי המלך ויאמר אמן אף לא הזכיר אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשה זכים אותי וגם למחר אני כמובן עם המלך וכל זה אלינו שוב ולפי החולק אשר אני רואה את מרדכי יהודי יושב בשער המלך ואת אומר לו זה ראש אשתו בכל אהביו יעשו את דבר חמישימה ובבוקר לא למלך ויפלו את מרדכי עליו
שם בוי במלך, למי ששמח בכם הדבר, מפני אבא, יעשה אל. לילה וראיתי ברעה שנמצא את אביב לך חרפה וראיתי תאו
שלך להם יגון לשמחה ומאבן ליום טוב. עשות אותה עמד, ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות לשניכם ומתנות להם יומי, אם קיבל היום כמעט אשר החל לעשות. את אשר כתב עוד לך ילדם כי... אמן! ותלו אותו בהתמנה ולעץ על כן, כאילו להגנע אלה תנאי מה שם עשוף. על כן על כל דילה הגיע לתדות ומחאו על כך או הידיע, נאצינו וקיפלו היהודים. עליהם לעזרה, המלכרדים עליהם, ולא לעבור לא תוסיף. ושנעים כאלה, כתבה וחיצמדה, בכל שנה ושנה, והעים כאלה, נזכרים ונעשים, בכל לא כדור. משפחה ומשפחה ודינה ודינה בעיר ועירים, הפורים האלה.